תצאי החוצה! או, יפה! אתה תרף, אתה מרדיף לי, לא לך! או שקרוב! זה הגנה, אתה רגע איתך! ניסו, קמטר! קמטר! קפה את הרגליים, קמטר! מבט אליי, מבט אליי! בוא לעבד מבט! אם תראה לו איזה קרון, מסביב, אתם צריכים להבין שברקות, המטרה שלכם זה לגמור את הקרב כמו שאתם מהם. הכי מהם. על ההקפה הראשונה לזום מצב משתנה. בסדר?